יום טוב בשבת יש מעשה שהרבה פעמים מזמנים לאדם אם לעשות המעשה הזה, לא לעשות מעשה מותר, אסור, זה עניין של רחיצה בשבת יום טוב. האם מותר ללחוץ בשבת יום טוב, להתרחץ או לא? בשבת מותר להתרחץ מים קרים וגם להשתמש בסבון נוזלי או שמפו, וכן בליפה, לא ליפה כמו שנסחט, אלא ליפה כמו הגולים האלה שיש להם עשויים חוטים, שהחוטים האלה הם לא סופגים מים. כן, אז זה מותר, אבל בתנאי שלא לסחוט שערות, כי סחיטת שערות דומה לסחיטת בגד. כמו שסחיטת בגד אסורה בשבת, אסור לסחוט בשבת, זה נקרא צורך כיבוס, אז גם כן ביום, לסחוט שערות, אם בתוך השערות יש מים, אתה רוצה לסחוט שערות, רוצה מים, זה אסור. וכן נשתמש בליפה עשויה מבעד, גם כן אסור, זה סוחט, סוחט בגד, זה נקרא כיבוס, מחבס, זה אסור. אבל בלי לסחוט, בלי להשתמש בליפה של בעד, זה מותר מים קרים בשבת. אבל אשכנזים מחמירים שלא ללחוץ בשבת אפילו מים קרים. מים חמים, מה הדין מים חמים? האם מותר בשבת או לא? בזמן חז"ל, לפני אולי בערך 2,000 שנה או יותר, היו אלה בלונים שהיו, מה היו עושים? שמים עצים תחת המקום שיש בו מים, כי בזמנם, איך היו מחמים מים? היה איזה כמעין ברכה, שמים שם שופכים מים, ותחת הברכה היה איזה חלל, שם שמים עצים, מדליקים אותם, וזה מחמם את התחתית של הברכה הזאת. המים של הברכה מתחממים, רותחים, בברכה הזאת יוצאים מים למרחץ, ושם אנשים באים, לוקחים מזה מים חמים, מרמים מזה מים קרים, מתרחזים בזה. זה ככה היה בזמנם. אז בזמנם שחז"ל היו בלונים, שמים עצים בערך חצי שעה, שעה לפני שקיעה, תחת המחתן הזה, תחת הברכה הזאת, מזיקים, מבינים את האש, אחר כך בשבת, אם רואים שהעצים האלה נתייסו מאפר, היום היו חוטים, אז החוטים מנענעים, מזיזים את העצים האלה כדי להרחיק את האפר מעליהם, שיהיה להם יותר חום. זה איסור גמור, מזיק, מבעיר בשבת. לכן חכמים גזרו שלא להתרחץ מים חמים בכלל. לא רק מים חמים שנתחמו בשבת, אלא אפילו מים חמים שנתחמו מערב שבת, אסור לרחוץ אפילו אצבע אחד. ולא רק זה, אלא אפילו מים חמים שנתחמו בשבת ביתר, כמו ששם אדם שם איזה קומקום של נחושת, של מתכת, תחת השמש, להתחמם. מותר לרחוץ בזה בשבת? אסור. לא רק זה, אלא אפילו אם המים האלה יתחמו מערב שבת ורוצה לרחוץ בהם אפילו פניו ולגליו, גם כן אסור. אפילו פושרים. מה זה פושרים? פושרים, היינו שמידת החום של המים הם כמו חום של רוק, רוק של אדם, כמה זה מעלות של דיוס? 37. 37, זה נשאר פושרים. אבל פחות מזה נקרא מים קרים. מים קרים זה לא הכוונה מים שכמו קרח. לא, כל מים שיש קצת חמימות, באופן שאדם נכנס לתוך זה מרגיש קצת קרירות, אז זה נקרא מים קרים. רק מים חמים כאלה שכמו חמימות רוק,
אז אני לא מרגיש שום קרירות, אז רגע פושרים, אז גם מים פושרים, אפילו אם תחמו מערב שבת, בתחת השמש, לא על ידי אש, תחת השמש, על פושרים, גם כן אסור ללחוץ בשבת, אפילו אצבע אחד. ככה זה חמים, החמירו בזה. ומה דין ביום טוב? יום טוב יש אולי יותר. למה? כי ביום טוב מותר לאדם להמם מים ביום טוב, לא צריך ללחוץ פניו ידיו רגליו. לא צריך ללחוץ פניו ידיו רגליו מים חמים. מותר להמם יום טוב? כן, מותר. להמם מים צריך כל גופו או רוב גופו, גם ביום טוב אסור. רק מצד גופו, כמו פניו ידיו רגליו, זה מותר. גם רגליו, לא הכוונה כל הירך וכל השוק, עד לא, זה נקרא, וכן יד, מה זה יד? רק עד סוף, עד סוף, מתחילת הזרוע, עד שם. כל היד, עד כאן, זה נקרא יד. אבל אם זה רוחץ כל היד וכל הרגל, אז זה כבר יש כאן רוב גופו. טוב, אם זה רוצה פניו את רגליו, שזה מעט גופו, ביום טוב מותר לחמם מים. כמו שמותר ביום טוב לחמם מים, זה לא פניו את רגליו, לכן חכמים הגילו בזה כמה גבולות. דיינו, ראשית כל, אפילו מים חמים שתמום, מותר אפילו לחמם מים, זה יום טוב, כיוון שמותר לחמם מים ביום טוב, זה לא, אין כאן עברה, מותר. ולכן, כאילו עוד נקודה, שאם המים האלה יתחמו מערב יום טוב, מותר לתחות כל גופו, אפילו כל גופו ביום טוב, בתנאי שירחץ בתוך אמבדיה פרטית, לא במקווה, מרחץ המקווה. אשכנזים מחמירים בזה. אשכנזים מחמירים בשבת, אפילו מים קרים. ביום טוב, אפילו מים חמים, יום טוב, מים חמים כל גופו, אסור להתרחץ כל גופו מים חמים, אפילו מים חמים שיתאמו מערב יום טוב. מחמירים. ולשכנז ספרדים אנחנו, אם זה יתאמו ביום טוב, אסור כל גופו. מערב יום טוב, אם יתאמו מערב יום טוב, מותר כל גופו. אשכנזים מחמירים גם בזה. ולכן ביום טוב יש כאן גולה שכיוון שמותר לחמם ביום טוב, אין איסור חימום, אין איסור בישול, אז לכן הגילו בזה ביום טוב.